אהלן חברים, צהריים טובים. השעה 6 בדיוק. אני עם הסט אולטרה שימנו, נורמטיק 0.8 עד 12 גרם, מכונה שימנו ונפורד, מידה 3000, למשל יחות 0.6 של סיגלון ולידר, שמתי לו 0.40, לא יודע למה, זה מה שיש לי כרגע עד שנקנה חדש. הגעתי לנקודת הצהריים שלי, בדרך כלל אני בא לפה, לפעמים יש פה הפתעות של דגים טובים ויפים. אני אתחיל, אני אראה לכם את הסיליקון החדש שלי, קוראים לו סלאג, קרייזי סלאג. שימו לב, יש לו זנב מתגלגל כזה מגניב, ושמתי משקולת קליה 10 גרם, חרוז וקרס אופסט, קוראים לזה טקסס ריג. אם תרצו לדעת איך להכין את זה, יש ביוטיוב, תרשמו טקסס ריג ויש הרבה מדריכים. יאללה, זריקה ראשונה, שיהיה לנו בהצלחה. נותן לו לשקוע עד הקרקעית ומתחיל בגלגול. למרות שיש רוח, היא בינונית כזאת, לא חזקה כל כך. אני אנסה פנסיל שוגאפן 85, שוקל 10 גרם, אני נראה אם אני מצליח לטפל אותו ברוח הזאת, ויכול להיות שנתפוס עליו איזה טרחונים. נזרוק פה מכה אחת ונלך למקום יותר נוח. זריקה ראשונה עם השוגאפן, אין לו לשקוע. מתחיל טוויצ'ים קטנים, מרגיש התנגדות ונותן טוויצ'ים ארוכים יותר. נתקדם לעבר דרומה, נקפץ מעל כמה ריפים, אולי שמה יהיה יותר טוב. עוד טיפ חברים, אם במקום אחד לא הולך לכם אחרי כמה ניסיונות, כמה החלפות דמויים, התקדמו או מימין לכם או משמאל, וככה נגדל לכם הסיכוי לתפוס דג. התקדמנו קצת, ננסה פה. טוב, ניסיתי איתו כמה ניסיונות, שוגאפן 85 שוקע, מחליף ל... עדיין מחליף ל... נשאר על אותו סגנון, פנסיל, אבל... פעם 16 גרם, צבע גלידה שקוף. אם אני אתפוס עליו יהיה קישור למטה בסרטון. זריקה ראשונה, בהצלחה. חברים, שוב אני מנסה עם פנסיל, פעם הפנסיל הזה שלא השתמשתי בו הרבה זמן, שוקל 10 גרם, 70 מילימטר, שוקע, תראו איזה יפה הוא. נראה, אולי נעשה עליו ספתח. אני
опа. Ой, так шпица загодил. עם דק שפיץ על הפנסיל, שפתח. שפיץ חניתן, כי הוא נראה. החופשי. שימו לב חברים, הוא עדיין פה בבריכה. בוקר טוב, אני מקווה שרואים משהו. הגעתי לנקודה, אני אתחיל עם שוגפן שוקע 85 10 גרם 85 מילימטר, 10 גרם והדמוי ממש לפני אור ראשון. בעצמי לא רואים, סגרתי את הסיכה. הסיכה סגורה, אז נתחיל עם הדמוי הזה, שוגפן 85 מילימטר, 10 גרם, חיקוי ג'רי. ראשונה, הופה, חברים בדיוק, שם מעורר 5.5 והנה, מילה ראשונה.
נכון לראשון להיום. קצת פצוע לצערי, אבל הוא ישרוד, עובדה קשוח, לחופשי.